היום במשך 24 שעות אנחנו נותנים לסוכריות גומי להחליט מה אנחנו הולכים לאכול. אבל יש קאץ', הזמנו מאלי אקספרס חבילה שלמה של סוכריות גומי בצורות של אוכל אמיתי. סושי, המבורגר, פיצה ועוד. המשתתפים באתגר הם אני, רון ושרה. החוקים מאוד פשוטים. כל אחד בתורו ישלוף בשליפה עיוורת גומי, ומה שיצא לו יקבע מה הוא יאכל במציאות. ירשמו לערוץ, אפילו את הפעמון, תנו לייק לסרטון הזה ותגיבו בתגובות שסיימתם. ולוג נותנים לסוכריות גומי להחליט מה נאכל במשך 24 שעות. מתחילים. מה קורה חברים? מה שלומכם? כאן בנזיני, רון טרויאן ושרה, ושלושתנו כאן כדי לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה: מה רוצים לבוא לישון אצלנו? את רעבה? מאוד. אתה רעב? עידן. יופי. אנחנו מתחילים את האתגר שלנו, 24 שעות, מעכשיו, כל מה שנאכל זה רק מה שיצא לנו מהקופסה, אוקיי? אוקיי. ארוחת הבוקר שלנו מתחילה עכשיו, שרה בהצלחה. אימאלה, יבוא לי משהו טעים. מה? פיצה. פיצה. יצא לשרה פיצה. זה יכול להיות דבר הרבה יותר גרוע. תחשבי שהיית מקבלת פעם בורגר ארוחת בוקר, זה בא, סחב צהרות כל היום. רוצה לטעום את הגומי? תראו חברים, שרה קיבלה פיצה, תראו, זה טוב, זה נראה, זה נראה ממש טוב. זה נראה מגרה. בוא נטעם את הפיצה. תראו את המשולש. תביא גם לטעום. נעשה לחיים. לחיים חברים. לחיינו. ליוסי. זה ארוחת בוקר של שרה. איכס מגעים. דווקא ממש טעים הגומי? לא יודע. מה? למה אתה זורק בבית שלי? טוב, שרה, זה ארוחת בוקר שלך, שימי בצד. תודה רבה. תזכרי, איך שמסיים את השלב הזה, נוסעים לאכול את ארוחת בוקר. תורי. יצא לי את הרבות. מה יצא? יואו! כיף לך. יש! כיף לך. יצא לי דונלס, חברים! זה הכי מתאים לבוקר, כאילו, מה יותר מתאים לבוקר מדונלס, חברים? וחציתי את הדונלס. אימא, זה גם נראה ממש ממש טעים כגומי. בוא נטעם את זה, תראו. איך זה נראה, חברים? יואו, נראה טוב. תביא גם ביס. לא. לא. ממש לא טעים, כן. אבל זה כזה חמוד. כל מיני חמוד, אבל זה לא טעים. וואי, אחי, זה ממש ג'לי, כאילו, תראו זה... זה גם מפוצת סוכר, אני כל כך שמח שעשינו אתגר שאוכלים אוכל מציאות ולא אוכל גומי, כי אם היינו אוכלים 24 שעות גומי, אנחנו מקבלים מעלת סוכר. יאללה, מגעיל. יאללה, תוכל. תמי, יאללה. מה יצא, לא? עכשיו משהו שווה. יואו! מה זה? מק אנד צ'יז. יצא לו מק אנד צ'יז, חברים, תראו. יואו, אני בעד. רגע, אבל זה גומי? תפתח את השנייה. לא, זה לא גומי, זה המק אנד צ'יז עצמו. תכף נעשה לו במיקרו. אחי, מי? טוב, אתה חייב לאכול את זה אבל לבוקר. יאללה, אז נכין את זה אחר כך. נכין את זה לאכול בוקר. איזה חבסת. טוב, חברים, השלב הראשון הסתיים לו. כל אחד עם ארוחת הבוקר שלו. שרה עם הפיצה, אני עם הדונלד, ורון עם המק אנד צ'יז. בוא נצא לשלב, נאכל ארוחת בוקר ונחזור לכאן לארוחת צהריים. אוקיי חברים, בוקר טוב לכולם, האתגר שלנו מתחיל, ארוחת הבוקר הראשונה של שרה היא פיצה. וואי וואי, מה זה כבד זה בן? יאללה בוא נזמין לשרה פיצה. רגע, לאן הגענו? בוא נפרגן למקום. פופולו, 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 הגענו לפיצה פופולו. אם אני הייתי זוכר הייתי מזמין עם זיתים. כן, פיצה זיתים, הכי קלאסי, הכי טורף. אפשר ביס? רגע, רגע, מה? הוא רוצה ביס, הוא מרמה. לא, לא רוצה ביס. לא, בסדר, אני לא אקח. אתה תיקח לי ביס מהדונלס? אם אתה לא תיקח, אני גם לא אקח. אם אתה נותן לי ביס מהדונלס, אני אתן לך ביס מהפיצה. נשמע כמו דיל מהסרטים. זה דיל שאת לא יכולה לעשות עם רון, כי לרוב יש מק אנד צ'יז. שרון נשאר עם המק אנד צ'יז שלו. אוקיי, הפיצה הגיעה לשרה, זה של החיים שלי, ואני מזכיר לך, מגיע לי ביס. ואתה נותן לי ביס מהדונלד. אומי גאד. טעים? אוי, שיט. יש לי ביס? אה, אתה לא יכול, שכחתי. הוא צריך לאכול מגע. בן? מה? אמרנו ביס, זה שלי. טוב, יאללה, אפשר להתקדם לארוחת בוקר שלי? יאללה. יאללה, בואו, הולכים לאכול דונלדס. טוב, הגיע הזמן לארוחת הבוקר שלי, הארוחה הכי טעימה, אין ספק, שזה דונלדס, אז הגענו לשמו. אבל הייתה לנו התרבות. סבבה, אני אביא לך ביס, מה את רוצה? טוב, יש כאן מבחר מטורף, חברים, של מלא סוגים של דונלדס. אוקיי, חברים, אז הנה הדונלדס שלי. וואו, גם בחרנו ורוד, שזה הכי מושלם שיש. מגיע לך ביס ממני, נכון? כן. אז קודם כל, אני אקח את הביס הראשון. אומייגאד. זה בא כל כך פלאפי. פאק, זה הכי טעים בעולם. עכשיו מגיע לי ביס. פשוט ארוחת בוקר מושלמת, מפוצצת בסוכר, נתן לי אנרגיה להמשך היום. אתה מקנא? באמת שלא אחי, מה זה סוכר? עכשיו תורך לאכול מק אנד צ'יז. טוב חברים, רון סיים להכין את ארוחת בוקר שלו. סיימתי להכין את המק אנד צ'יז. יאללה. זה אחד המסריחים. מקווה שיצא טעים. אני רוצה להכין אותך. אתה תכין אותי, יאללה, נו. האמת שזה נראה אבל די טעים. זה מסריח פיצוצים, זה ריח של הצ'יטוס חמוץ חריף. ביס גדול, רון. קח ביס, אחי, כמו שצריך. טעים? לא כזה נורא. כן? רוצה איתו גם אתה? כן, אני אשמח.
מה תגיד? ממש לא נורא. לא נורא. כאילו ממש לא מתאים לבוקר, אתה מבין מה אני אומר? זה מה שאתם אוכלים על הבוקר? לא יודע, אני פשוט אחכה למשהו אחר שיצא לי אחי, כי אני לא באמת הולך לאכול את זה. רגע, אני יכול לזרוק את זה או שאסור לזרוק אוכל? אם אתה רוצה, אתה יכול, אבל זה ארוחת בוקר שלך, אין לך שום ארוחת בוקר אחרת. תקשיבו חברים, אם לא הבנתם עד עכשיו בבלוג, מה שיוצא אני מרוצה. אי אפשר להחליף את המנה שלך, נגיד עכשיו, אתה לא אוכל עד הצהריים, אחי. לא אוכל. אחרי 3 שעות. הם שבעים, כיף להם. לי היה טעים, אחי. לי היה חר. וואלה, אני אכלתי דונלדס, ארוחת בוקר מושלמת, הייתי אוכל את זה גם ביום בלי אתגר. טוב, כאילו, היה טעים וזה, ופיצה, זה הכי טעים שיש, אבל זה קצת כבד לבוקר, אני מקווה שכאילו בצהריים פשוט יהיה לי פיצוי. בקן צ'יז, מעובד ומסריח, שתי ביסים. טוב, אנחנו עוברים לארוחת צהריים, חברים. אני חושב שכולנו רוצים משהו אחד שיש כאן, זה... יאללה, ארוחת צהריים, שרה, את ראשונה. תכלס, גם זה לקבל טוב סושי. בבקשה, שיהיה לי משהו טעים. נראה, מה זה? סושי, רגע, תראי להם. תראו איך זה נראה, אני לא יודע אם רואים לי במצלמה, אבל שימו לב. יצא לך ארוחת צהריים מושלמת, בקיצור. טוב, ארוחת הצהריים שלי. בא לי שיצא לו משהו מגעיל. נראה. לא, לא יפור, לא יפור. נגעת לצהר. מה יצא לי? יו! יש! נקניקייה ולחמניה! אבל תקשיבו, אני באתגר סבבה לגמרי. שימו לב, זה נקניקייה ולחמניה. קודם כל זה נראה מושלם, זה נראה בדיוק כמו שנקניקייה ולחמניה נראית. יאללה, תוכה. יאללה. הגעת לסעת. מה זה? צ'יפס! שוב, איזה כיף לך! איזה כיף לך, נשבע שרציתי את זה, אבל שים לב, יש לך גם חיסרון. במנה שלי ושל שר יש חלבון, יש לה סושי, לי יש נקניקייה שזה בשר, ובצ'יפס אין לך שום דבר מזין. חברים, דלם מספר 2, תם, ואנחנו יוצאים לאכול את ארוחת הצהריים שלנו. אוקיי חברים, אז ארוחת הצהריים של שר כבר כאן. הגענו ליאן סושי האוס בתל אביב. יש לך כאן שני רולים חיים שלי. אז שיהיה לך בתאבון, אז עכשיו... אני ממש לא יודעת להשתמש בצ'ופסטיקס, תראה איך זה נראה. תמי, קראנו מתנה. אומייגאד. אנחנו מאוד אוהבים את הסרטונים שלכם. תודה רבה, פינקו אותנו כאן בארוחה של החיים. שימו לב כמה סושי. וואו, מטורף. בוא נעשה ניסיון עם הצ'ופסטיקס, אני באמת חורנית ואני לא יודעת. טן טן. אני יכול לאכול איתך? אומייגאד. אפשר לאכול איתך? כן. טוב, אבל זה שלך, קודם כל את. אתה מוכן? כן. בטוח שאני יכול לאכול לפי החוקים של האתגר? לפי החוקים של האתגר אתה יכול. כן? אם תהיה בקשת האישור של שרה. מה? תן כאן. שלי, תיפחו לי את הסושי. שרה, שיהיה לך מלא בתיאבון. ואנחנו מכאן לנקניקייה, חברים. ארוחת הצהריים שלי בדרך. כן, חברים, אז ארוחת הצהריים שלי הגיעה, וזה לחמניה בנקניקייה, כמו שיצא לי בגובי. שימו לב איזה מנה מושלמת. יש לזה גם ריח נדיר. כן, זה מריח טוב לגמרי. וזה אני לא מביא לך בסדר, כי זה ארוחת אני גם ככה כבר התפוצצתי מהסושי. נראה לי ברטה רוצה ביס. את צבעה? אני מפוצצת. היחיד שרואים פה זה עדיין רון. אני רוצה לאכול צ'יפ. ממש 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 טעים. קח לי עוד ביס קטן. מה, הביס הזה לא היה נראה כל כך קטן. צהריים, מה אתה רוצה? אוקיי חברים, אז ארוחת הצהריים שרון הגיע. הביאו לו כמות בלתי מבוטלת של צ'יפס. פסיכי. תקשיבו, לזה אני לא ציפיתי. אשכרה בקט שלם של צ'יפס. והיינו בטוחים שהוא עוד יישאר רעב, כן? יש לי הרגשה שאתה תסבע. אני אסבע. נראה לי. אפשר אחד? קח. לא צריך לדעת. אומייגאד. זה טעים. למה קחת לי? אופס. זה שלי. היא לא נתנה לי משלה. וואו, אבל צ'יפ, וואו, אחי, מלא כיף לך. רון. אבל עדיין זה מבאס שלא תהיה לך מנת חלבון בצהריים. מה יש שם? מה זה? שם. תקשיבו, הבעיה היחידה שאי אפשר לאכול כל כך הרבה צ'יפס. אתה כרגע אכלת רק מקן צ'יז וצ'יפס. נכון. אני מבחינתי מחכה כבר לקינוח ובא לי שבערב יצא לי משהו מתוק. וואי, וליצה המומיה בערב. אני אמשיך לשלש פה, נעבור לארוחת ערב, כי כבר וואי. יאללה, בוא ניסע הביתה. יאללה, הביתה. את האמת שזה אתגר יחסית קשה, כי אני אישית עושה מלא מספורט ואני שומר על תזונה, ועד עכשיו אכלתי רק ג'אנק פוד. אכלתי דונלדס ואכלתי לחמניה נקניקייה. אני ממש מקווה שבערב יצא לי כאן משהו שהוא יחסית סבבה. אחי, אני לא מאמין שלא אכלתי באמת כל היום. כל אחד בקן צ'יז וצ'יפס. מה שיצא לכל אחד בקופסה, זאתי ארוחת הערב שלו, אין אופציה לחלוק. בהצלחה שרה. בבקשה שזה יהיה משהו קטן. אוי לא. לא, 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 לא. יש! מה זה? יש! זה פירות! שייק! רגע, יצא לך פירות! תותים! חברים, לשר יצא תותים! ולבבות! את צריכה שייק שהוא מלא באהבה! אפשר לקחת אותך לאיזה תמר או משהו, יצא לך ארוחת ערב מושלמת, זה בדיוק מה שרציתי! טוב, ארוחת ערב שלי! מה יצא לי? יש! נודל! מה זה? יש! אוף, רציתי את ההמבורגר, נשאר פעם בוגר נשאר. יצא לי מוקפץ, חברים, תראו. יצא לי מוקפץ. טוב, אז אני יכול לפתוח את זה כבר? כן, אפשר לפתוח. המאכל האחרון שנשאר בקופסה, המבורגר שלי. המבורגר, וואו, לפחות רון אוכל היום. אני חושב שמגיע לי. אחרי כל היום הזה שהוא אכל רק חרה, מק אנד צ'יז בבוקר, וצ'יפס בצהריים, יצא לו סוף סוף המבורגר, ואתה יכול לבחור איזה המבורגריה שתרצה לבחירתך. וואו. איך פ אני יודע לאיזה המבורגר בא לי ללכת. בא לי הגרש, אתה מגיל? אוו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 ו
יאללה. תן ביס, תן ביס.
זה נראה גומי קשה. כן, גומי קשה לפיצוח. איפיה. בקיצור חברים, אנחנו יוצאים לאכול את ארוחת הערב שלנו, ורק אז נסיים את האתגר שלנו. אז יאללה, בואו איתנו לאכול ארוחת ערב. פעם אחרונה שאתה זורק בתוך הבית שלי. טוב חברים, אז הגענו לארוחת ערב הראשונה, לארוחת ערב שלי, הכי מושלם שיש, אז בואו נזמין שייק. מה את שמה בשייק? מנגו, בננה ומלון. מנגו, בננה ומלון. איזה אובררייטד. באמת. וקינמון. רגע, אבל אתה יודע מה? היא פשוט מפקירה, למה היא הייתה יכולה לשים... שים לי קצת בננה. בננה. בננה? תוסיף לי גם תפוז. מה הם רוצים? תפוז. ואל תשגר גם תותים, איי. תותים, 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 תותים. לא עוד טוטו! יאללה, תזמיני. איזה בושות אתם עושים לי באמצע תל אביב, תהיו בריאים. מנגו, בננה ומלון. תודה רבה. אומייגד. לטעום, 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 לטעום. תגידי, תגידי לי. בסדר, שק זה לא אוכל, מותר לשתות. אומייגד. זה שלי? עכשיו מה ארוחת ערב שלי? עכשיו תצליק לאכול נודלס. אה, ווק טו ווק. נשבע שזה הדבר שהכי רציתי כל היום. יאללה, בוא נאכול את ארוחת ערב שלי. טוב חברי, רון עוד רעב כי הוא לא אכל כלום, אוכל רק צ'יפס ומק אנד צ'יז. אבל נכון. אני הגעתי לארוחה הכי טעימה של הערב, וזה ווק טו ווק, מוקפץ כמו שיצא לי. אני יודע מה אני הולך לשים. אני שם לי כאן גם עוף, גם בקר, וגם מלא מלא ירקות. שימו לב, המנה שלי כאן על האש. תודה רבה. אמן. זה אמן. תגיש לי, חבל תגיש. אז בואי תראו לי הסערה, שיודע כאן, אה? אחי, חיכיתי לארוחה הזאת כל היום. זה גם נראה בדיוק כמו שהיה בגומי. הגומי גם היה בתוך קופסת הזאת. וואו, איזה ריח. וואו, תקשיבו, זה נראה טעים מאוד. זה ממש טעים. רק מהריח של זה נהיה לי מאוד איזה חריף. טוב, תכלס, זו ארוחה שהכי הייתה טעימה לי היום. תעשה לי ביס רגע, נראה שאני לא מתה. מה, ירקות, משהו קטן, קטן. לא, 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 שלא יפול, זה ככה חריף. תגיד הפה, תגיד הפה. זה לא חריף. זה חריף. זה לא חריף. גם וגם. איך אני אחכה להמבורגר שלי? וואי, אתה לא אכלת היום כלום, אה? טוב, האמת שזה ממש ממש טעים, אבל אני מרחם על רון. בסוף רון, בואו נלך להמבורגר. טוב, חברים, אנחנו בארוחה האחרונה שלנו להיום של הסרטון הזה. אני שמח, קודם כל, שיצא לי המבורגר והמסעדה הובה לי הגראז'. אתה יודע מה, אני שמעתי שיש כאן תפריט חדש. נכון. תחליפו את כל התפריט כאן, ויש לי הרגשה שההמבורגר הזה הולך להיות לך נדיר. זה לתאכל אותו ונסיים את הסרטון הזה. אני אישית בסרטון מאוד מאוד נהניתי. קיבלתי מנות סבבה, וגם אני שמח שבסוף לרון יצא מנה טעימה, כי הוא באמת אכל אותה כל היום מהבוקר. זהו, נראה לי שהוא גם קצת חיים. אתם תחנתם לי סוף ואני רעב רצח, אבל בגלל שאני חבר טוב, כל אחד יקבל פה ביס, יתאום מהמבורגר הזה. וואו, גברי. אבל אני לא אוכלת בשר, רון. בשר טבעוני. אני אריח. כן? מה היית שם לי לצלך המבורגר? יאללה, אני לא יודעת. היית חייבת לאכול. הייתי חייבת לאכול. מזל שלא יצא לי המבורגר. איך? וואו. אומייגאד. וואו. יואו, זה מטפטף כל כך. וואו, מלא. לרגע הזה חיכיתי. יום זלם, רון מחכה לרגע הזה שיצא לו משהו טעים. וזה עכשיו אני. אני חושב שאפשר לסכם את היום הזה. איך היה לכם? משמין ומלא בקלוריות וטעים. יום שלם שהייתי רעב. יום שלם שהייתי רעב. אצלי זה היה יום מדויק. דונלד, מלא ונגנגיה. כן, ונודלס. ונודלס. וואו. לא, אוקטווק, אוקטווק, שאני ממש אוהב אוקטווק. לי היום מושלם, זה היה אתגר, אחד הכיפים שצילמנו. בואו נכין לכם על ארבעת תגובות החמות שמופיעות כאן, כאן, כאן וכאן על המסך. ואם גם אתם רוצים חלק מארבעת תגובות החמות, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות, זה פשוט מאוד שלושה שלבים פשוטים. להירשם להראות יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לכם לסטון הזה ולהגיב בתגובות שסיימתם. ועד אז חברים, כל שני וחמישי, בלוג!